אני כעת יחד עם הצלם שלי ליאל, שהגיע לצלם אותי במיוחד וביקש ממני תוך דקה לספר על עצמי ועל החיים שלי ולמה אני נכנסת לפוליטיקה ולמה אתם חשובים לי לדרך החדשה שלי. אני פונה אליכם, לאנשים היקרים, אשר נקרו בדרכי במהלך 27 שנות עשייה, ברוכה ומעניינת. חברתי למפלגת מרץ מזה 1.5 שנה ואני חברת הנהלה. אנא, עזרו לי להכתיב סדר יום הומני, אנושי. עזרו לי לקרב לבבות בין ערבים ליהודים. עזרו לי כדי למנוע פילוג ושיסוי ודיבור אלים. עזרו לי כדי לעזור לאחר, החלש והחסר הישע. יש פה שני עמים החפצים לחיות ביחד, באהבה, בשותפות, בשיח מכבד. דיינו אלימות, דיינו שיסוי, דיינו שנאה וטינה. אני מבקשת שתצביעו עבורי. סיידה מטייבה, אישה, אימא, אקדמאית, ערבייה שחיה במדינת ישראל, מכבדת את ערכיה וסמליה, חפצה בחיים משותפים. התמיכה שלכם זה ההצלחה שלי. תנו לי להוכיח את כל מה שאני אומרת. תנו לי הזדמנות להכניס משב רוח רענן למפלגת מרץ וגם לפוליטיקה הישראלית. אני מסוגלת, אני יכולה, וזה הרבה, המון, תלוי בכם אתם.